אז כתרגיל מסכם, תנסו לרשום עבור כל החלקיקים האלה את שם החלקיק, את מספר הפרוטונים בגרעין, את מספר הניוטרונים בגרעין, ומספר האלקטרונים בחלקיק עצמו. שימו לב שיש כאן שני סימולים שחסר מספר. האם תוכלו להשלים? אני מקווה שלקחתם את הזמן לפתור לבד, אבל בואו נבדוק את התשובות. ניקח את החלקיק הראשון. שם החלקיק הוא יון אורניום, כי רשום שם 2 פלוס, אז אנחנו יודעים שזה יון ולא אטום. מספר הפרוטונים בגרעין זהה בדיוק ל-92, כי זה המספר האטומי של אורניום. מספר הניוטרונים בגרעין שווה ל-238, שזה מספר המסה, פחות 92 פרוטונים, כלומר 146 ניוטרונים בגרעין. ומספר האלקטרונים בחלקיק שווה ל-92 פרוטונים, אבל אני יודע שיש פחות שני אלקטרונים, אחרת החלקיק לא היה במטען חיובי, ולכן מספר האלקטרונים שווה ל-90. עכשיו ניקח את החלקיק של כלור. שם החלקיק הוא יון כלור, כי אנחנו יודעים שיש לחלקיק הזה מטען שלילי, ולכן הוא לא אטום ניטרלי, הוא חייב להיות יון. מספר הפרוטונים בגרעין שווה ל-17, כי זהו המספר האטומי של כלור, והוא אומר לי כמה פרוטונים יש בגרעין. מספר הניוטרונים שווה למספר המסה 35 פחות מספר הפרוטונים, ואנחנו מקבלים 18 ניוטרונים בגרעין. מספר האלקטרונים בחלקיק צריך להיות 17 אלקטרונים על מנת להפוך את האטום להיות ניטרלי, אבל יש עודף של אלקטרון אחד כדי שיהיה מטען שלילי, לכן 17 ועוד אחד נותן לי 18 אלקטרונים. עכשיו ניקח את החלקיק של קובלט. C גדולה או קטנה. שם החלקיק הוא איזוטופ של קובלט. מספר הפרוטונים בגרעין, למרות שאינם מופיעים פה בסימון, אני יכול להוציא מהטבלה, כי אני יודע שקובלט הוא מספר 27, ולכן המספר האטומי שלו 27, כלומר 27 פרוטונים בגרעין. מספר הניוטרונים בגרעין הוא מספר המסה 60, פחות מספר הפרוטונים 27, סך הכל 33 ניוטרונים בגרעין. מספר האלקטרונים בחלקיק שווה בדיוק למספר הפרוטונים בגרעין, כי זהו אטום ולא איון, כלומר המטען הוא ניטרלי, מספר הפרוטונים חייב להיות שווה למספר האלקטרונים. חשוב לציין שלעיתים מאוד תכופות מדענים לא מציינים את המספר האטומי של אותו יסוד, מהסיבה הפשוטה שקובלט, אני יודע מהטבלה המחזורית בדיוק מה המספר האטומי, כלומר בדיוק כמה פרוטונים יש בגרעין. בואו עכשיו נעבור לחלקיק חמצן. שם החלקיק הוא יון של חמצן, כי אנחנו רואים שבצד ימין למעלה יש מספר 2 מינוס, כלומר בחלקיק הזה יש יותר אלקטרונים מאשר פרוטונים, ולכן אנחנו מקבלים מטען שלילי. מספר הפרוטונים בגרעין, כמו שעשינו עם הקובלט, הוא 8 מהטבלה המחזורית, כי המספר האטומי של חמצן הוא 8. ומספר הניוטרונים בגרעין שווה למספר המסה 16 פחות 8 הפרוטונים שאנחנו כבר יודעים עליהם, ואנחנו מקבלים שיש 8 ניוטרונים בגרעין. מספר האלקטרונים בחלקיק הזה הוא 8 אלקטרונים על מנת להגיע לאטום ניטרלי, ועוד 2 אלקטרונים נוספים על מנת להגיע למטען שלילי בגודל של 2 מינוס. ולכן 8 ועוד 2 זה 10 אלקטרונים. עכשיו תנסו, אם לא עשיתם קודם, את הברזל. אז אנחנו רואים ברזל. מספר אטומי 26, מספר מסה 55. זהו איזוטופ של ברזל. מספר הפרוטונים בגרעין שווה ל-26, מספר הניוטרונים הוא מספר המסה 55 פחות 26 פרוטונים, אנחנו מקבלים 29 ניוטרונים. ומספר האלקטרונים בחלקיק חייב להיות 26, כי הוא שווה למספר הפרוטונים בגרעין על מנת להגיע לאטום ניטרלי.